שלום לכם, היום אני רוצה לדבר אליכם הנהגים החדשים, ויש פה טיפ מאוד מאוד משמעותי אליכם, שאפילו אתם תוכלו לעשות את זה בכוחות עצמכם. שימו לב לטיפ הבא, מאוד מאוד חשוב ומאוד יעזור לכם לשמור על הרישיון נהיגה שלכם. אני מוטי אורן, סגן יושב ראש תעבורה בלשכת עורכי הדין, והנה זה בא הטיפ החשוב הזה. אתם נוסעים ברכב ולפתע אתם שומעים סוברו, תעצור בצד. אתם מבינים שזה מופנה אליכם. עוצר אתכם שוטר ואומר לכם שעברתם על המהירות המותרת. אני מדבר כרגע על הנהגים החדשים שהם כמעט בשלב הסיומת. בוא נגיד אתם כבר שנה וחצי או שנה ושמונה חודשים נהג חדש, וכמעט מסתיים לכם הנהג חדש. עכשיו השוטר נותן לכם דוח, אפילו ברף הנמוך. יש את הדוח ברף הכי נמוך, שהוא 250 שקלים ללא ניקוד. עכשיו שימו לב, אם אתם הולכים ואתם משלמים את הדוח, עבירת מהירות הוא עבירה של תוספת שלישית. כלומר, הוא בתוך קטגוריה של עבירות, שאם אתם נהגים חדשים תעברו את אותה עבירה, אתם תהיו שוב פעם נהג חדש למשך עוד שנתיים, ובנוסף לכך אתם גם תצטרכו לעשות תיאוריה. כן, כן, ממש מה שאתם שומעים, למרות שזה רק 250 שקלים וללא ניקוד, עדיין ואתם ברף התחתון של העבירה, ממש מהירות מינורית באופן יחסי, עדיין אתם תצטרכו שוב פעם לעשות תיאוריה ואתם תהיו שוב פעם שנתיים נהג חדש. אז הנה טיפ אליכם. מה שאתם צריכים לעשות זה כאשר אתם מקבלים דוח, אנחנו כרגע מדברים על דוח ידני, אז יש לכם 90 ימים לשלם את הדוח. אז מה שאני ממליץ, כאשר אתם לקראת הסיום של הנהג חדש, פשוט תגישו בקשה להישפט כאשר אתם ממש לקראת הסוף של הנהג חדש. עכשיו שימו לב, כל הטיפ הזה מדובר רק כאשר אין לכם בכלל עבירות נוספות שכבר עשיתם. אם כבר הייתם בבית משפט בעבר, לחילופין, אם יש לכם עבירות, אני ממליץ מאוד להיוועץ עם עורך דין לפני שאתם רצים לשלוח את הבקשה להישפט. אבל בהנחה שמדובר בעבירה הראשונה שלכם, ואתם כמעט מסיימים את הנהג חדש, שימו לב, יש לכם מרחב של 90 יום מהרגע שקיבלתם את הדוח ועד הבקשה להישפט. תנסו לשלוח את הבקשה להישפט ממש לקראת הימים האחרונים, עד שהבקשה להישפט תיקלט ועד שתקבלו זימון לדין ייקח עוד הרבה זמן. כשאני אומר עוד הרבה זמן, זה לפחות חודשיים שלושה בדרך כלל. כמובן תעקבו אחרי הדוח כל הזמן לראות האם הזימון לדין לא הגיע בזמן מוקדם יותר, אבל ככל שאתם מצליחים למרוח את הזמן ועובר לכם הנהג חדש, למרות שבתקנות התעבורה מדובר על כך שההליכים המשפטיים ימשיכו נגדכם ובינתיים אתם תמשיכו להיות נהג חדש, הרי שבפרקטיקה, שוב פעם אני מדבר, כאשר עובר הנהג חדש ואתם מקבלים את הרישיון הקבוע ואתם משלמים אותו, הרי שיצאתם מכלל סכנה. שימו לב, ברוב המקרים זה מה שיקרה בפרקטיקה. אז אי אפשר לבנות על זה כ-100%, אבל ברוב המקרים כאשר עבר הנהג חדש וקיבלתם את הרישיון הקבוע, אתם תקבלו את הרישיון הקבוע ותשלמו את האגרה, הרי שיצאתם מכלל נהג חדש ואתם נהגים רגילים, וממילא לא תצטרכו לעשות לא תיאוריה ולא תהיו נהגים חדשים למשך שנתיים נוספות. אני מאוד מקווה שהצלחתי לעזור לכם, לסייע לכם. אני מקווה שהטיפ הזה מאוד עזר לכם, וכמובן אם יש לכם שאלות נוספות אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר.